שורה, כי אני לא צייר מהשורה, מה לעשות? אז בוא, איך אתה תסביר לי את זה? למה אתה לא מצליח להיות צייר מהשורה? כי אני לא רוצה להיות צייר מהשורה. אני לפעמים חושב, תשמע, תעשה משהו כדי שיציגו אותך. אז אני יכול להגיע לרמה מסוימת של התרפסות בפני מנהל מוזיאון, אבל מהר נגמרת, כי אני יודע שאין לי שם סיכוי. לא, הסיכוי לא קשור לרמת הציירות או הפסלות שלי, לרמה האומנותית, זה קשור לזה שאני לא... אחר כך ניכנס לקטע רכילות על ענת. אני לא אדבר על זה עכשיו פה. אבל... תמיד אתה חושב שזה קשור להתרפסות? כאילו, כדי שיכירו בך החוצה, זה תמיד קשור להיות... בוודאי, זה קשור להתרפסות, למרפקים, ללפנות לכל מיני אנשים שמכירים מישהו שם ושם. זה לבחור עוצר שיש לו קשרים פה ושם. עוצר תמורת 10,000 שקל, יכניס אותך כמעט לכל מקום. לא, אבל זה אולי קשור יותר, אולי זה קשור יותר לצורך שלך, שאתה לא מוכן לשתף פעולה איתו, להיות לא אתה. כן. במהות שלך, במהות של הסוג, לא רק בהתנהגות מול הממסד. כן, אבל המהות שלי, שאני לא מיינסטרים ואני לא אוונגרד. האוונגרדיות שלי היא בגבולות המיינסטרים שלי. ולהיות מיינסטרים או להיות זה שנדחף ומצליח, תראה, את מכירה טוב טוב את הניסיונות המלוכחים שלי להיכנס לבית האומנים. מה הסיפור של בית האומנים? יש שם פרס, 10,000 שקל, לא הולך ברגל. אז אני נאבק על פרס. אבל אני מגיע יותר לפרסים ברחבי העולם, כשיש הרבה יותר נאבקים על זה. ולא פה. מפעל הפיס לא מוכן לתת לי כך וכך תמורת קטלוג לפי איך שהצגתי אותו, לדעתי הוא טוב. את אומרת שהוא לא קטלוג, זה תמיד רטרוספקטיבה. קטלוג זה מראה את הישגייך מעד. מכיוון שאני חי קצת יותר שנים, אז זה מראה מרחוק עד רחוק. אז איך אתה מסביר שבארץ זה לא עובד? דיברנו על זה הרבה פעמים, אבל בקצרה. קצרה למה בארץ זה לא עובד ובחוץ לארץ? כי יש בארץ מעטים שלוקחים אותך בתור איכותך האישית, ולא בתור איזה כבוד תביא למוזיאון, או איזה כבוד יחשב לך לארח את העבודה. בארצות חוץ אני מציג כל כך הרבה דברים שעשיתי בחיים, אז הם לא היו במוזיאון, אבל אני לא כותב השתתף בתערוכה, זה לא מעניין להשתתף בתערוכה, אני מציג מה עשיתי שם. השתתף ב-97 תערוכות יחיד, ואת לא יודעת מה הוא הציג בזה, זה יכול להיות זבל דזבלה. קטלוג זה באמת איזשהו סיפור היסטוריה של תהליך. או שזה מעניין, או שזה משעמם. אבל המקומות שאליהם הוזמנתי, זה מקומות שהתייחסו לעבודה שלי. אין להם מושג מי ייפול להם שם. גם בציריך וגם בבויסי, אנשים אמרו, שאלו כמה פעמים טוב טוב, תגיד, אתה יכול לעלות מדרגות? מה זה החטייר הזה? יותר מ-80, הוא ייפול לנו פה. זה לא רוצים צרות.
יש מעטים שכותבים שכל גיל או כל רמה של... תראי, צריך לתמוך בצעירים, נכון? אז יש כאלה שתומכים רק בבוגרי 5 שנים אחרי בית הספר, אבל הם רוצים שתהי בוגרת בית הספר, שעשו בשבילך את הניפוי הראשון. אז יש לי אמאה מזה ויש לי ביאה משם. מה זה אומר עליי? קניתי את זה, הייתי סטודנט. והקשר שנוצר באמת לכן בין המזמינים וביני הוא בדרך כלל קשר הדוק ומיידי. כי הם מגלים שהז'ורי שבחר אותי, בדרך כלל הם לא בז'ורי. יש שופטים ויש מנהל אומנותי. המנהל האומנותי לא משתתף בבחירה. ג'ודי לא היה לו מושג את מי הוא מקבל, עד שהתחלנו להתכתב, הוא נכנס לאתר שלי. אז מי בעצם בחר? כל מיני כאלה חיצוניים? בחרו בבויסי 11 איש. איך 11 איש יכולים לבחור ברב ימינץ? לא ברור. לא ברור. עובדה שהם גם בטח יצאו מאוד מרוצים, אני מניחה. נכון, הם באמת יצאו מאוד מרוצים. והמרוצות שלהם והמרוצות שלי כל הזמן זה בסיפור האהבה הדברים האלה גדלים ומתחזקים, כי יש יותר נקודות קשר, יש קוד שהוא ייחודי לקשר המסוים הזה. ויש אווירה, אנרגיה שנוצרת. את מבינה, האווירה שהייתה בגירוד קיר שאת צילמת, ובתערוכה בבויסי, זה פשוט, זה משהו שמחמם את הלב, זה משהו שהוא נקודת אור בהיסטוריה. נכון, והיו לך הרבה כאלה, והם בעיקר היו בחוץ לארץ. נכון, כי בארץ לא נתנו צ'אנס.